במשך שנים ארוכות זה היה המקום השמור במזרח התיכון. אלפים ניסו להתקבל ורק מעטים הצליחו. יש האומרים שחייבים פרוטקציות. יש הטוענים שזה תלוי בדעה הפוליטית. אבל עכשיו שתי חיילות אמיצות חושפות את ה... זה מספיק. להתקבל לגלי צהל זה קשה, אבל זה לא בלתי אפשרי. והחלטנו פעם אחת ולתמיד לחשוף את כל הסודות ולגלות לכם איך עושים את זה. בואו נתחיל עם הצד הטכני. למיונים נרשמים באתר מתגייסים דרך שאלון הוואי ותקשורת שנפתח בכל שנה לתלמידי כיתות י' ב'. כדי לברר מתי הוא נפתח, תצטרכו לפנות למיטב. אחרי שנרשמתם, אם יש לכם למעלה מפרופיל 25, קאבה 54, דפר 70 ואתם לא בנים בפרופיל לחימה, אתם תוזמנו למיון הראשון. אפרופו, המיונים של השנה כבר הסתיימו, אבל אתם תמיד מוזמנים להירשם למיונים הבאים. במיון הראשון תענו על מבחן ידע כללי. כמה כללי? הכי כללי שיש. החל מכמה עוקבים יש לקיילי ג'נר, ועד להצעת החוק שאושרה אתמול במליאת הכנסת. וזה לא הכל. במבחן יהיו לכם גם מספר שאלות בהן תצטרכו לבטא את עצמכם בכתיבה. אחרי השלב הראשון אתם תגלו האם תמשיכו להתמיין לדובר צהל או לגלי צהל. מה ההבדל? שאצלנו יותר כיף. בשלב השני תגיעו ליום סימולציות מיוחד עם עוד מתמיינים, בו תצטרכו לעבור מספר מבחנים ולהפגין כישורים שונים. כמו למשל, מסיבת עיתונאים. האם אתה תומך במדיניות הביטחונית הכלכלית של השנתון האחרון? מה דעתך על נסיקת המדדים האירופיים בעשור זה ובזה שלפניו? כן. בסוף, השלב השלישי, ראיון אישי מול בוחנים שיבדקו את רמת המוכנות והמוטיבציה שלכם לשרת בתחנה, והאם אתם מתאימים לעבודה הקשה של גלי צהל. אתם תיבחנו גם במבחן קול. במבחן הזה אתם תיכנסו לתוך אולפן ותתפגשו להקריא קטע חדשותי קצר. מומלץ להגיע עם עברית הקינה. גנן גידל דגן בגן וזהו, זה כל מה שאתם צריכים כדי להתקבל לקורסי עיתונאים של גלי צהל. ורק עוד טיפ אחד קטן והכי חשוב, תשיגו פרוטקציות. מה שקורה עכשיו, אבל לא בכך. תקשיבי, מלא אנשים שואלים אותי איך מתקבלים לגלץ. נו, אז בואי נעשה על זה סרטון. את הולכת אחורה, את הולכת אחורה, את הולכת אחורה. אוי! וואו!